אני שמח לפגוש אותך ולספר לך קורס חדש וחשוב במסגרת המרכז האקדמי בווינגייט לוינסקי. מטרתו זה להכשיר בעצם מדריכים בענפי הכדור השונים לילדים ובוגרים עם צרכים מיוחדים. ואני אשמח לשמוע ממך כאבא לילד עם צרכים מיוחדים וגם כמאמן נבחרת ישראל לנוער בכדורגל, מה אתה חושב על קורס כזה? איך זה יכול לתרום לילד עם צרכים מיוחדים? אז אני באמת כאבא לילד עם צרכים מיוחדים וכמאמן כדורגל, רואה חשיבות עליונה שדרך הספורט באמת אפשר לתת כלים לאמן ולהדריך ילדים עם צרכים מיוחדים לחוויית שייכות והצלחה. והכוח שיש למאמן לגרום לילד להאמין בעצמו, להצליח בקבוצה, הוא מופלא ויכול לשנות חיים. מצוין. אז קודם כל תודה שוב. ולמי שמעוניין להירשם לקורס חשוב שכזה, ולהפוך אהבה ולמקצוע שהוא יכול לעסוק בו ולהדריך ילדים, נא להירשם בלינק שלמטה.